את השוחד. רותי, למה אני מניף ככה וככה? אין דרך יותר קצרה. אין. יש. אל תשתמשי בשכל יותר. קרדי אותו. בשנייה אחת, אם את מפסיקה להשתמש בשכל, נגמר לך כל הבעיות. נשע. מה? אני יודעת האמת. בסדר. רגע, שנייה. אז אם נמאס לך, אם תקשיבי, אם יום אחד נמאס לך לסבול, אז לא, אין לי כל כך לחפש את האמת. אז תפסיק, אז בסדר, אז אל תחפשי יותר את האמת, ואז תמיד יהיה לך טוב. תגידי לעצמך, עזור, טוב. שתקי, וזהו. זה עדיין משתמש בספר. בן אדם רע לו רק כי הוא מחפש את האמת. כשקורה לו משהו, הוא אומר, למה זה קרה לי, למה זה קרה לי, כי הוא מחפש את האמת. לא אכפת לי מה האמת, למה זה קרה לי, לא אכפת לי. מרגישה רע, בסדר. אבל באמת תגידי את זה. לא, כאילו, נגיד, יאללה, לא אכפת לי מה האמת, לא מעניין שום דבר, ככה וזהו. כן, אני יכולה להגיד, אבל משהו בי לא נותן. אז הספר הזה הוא בשביל המשהו בך שלא נותן לך לשתוק. אנחנו רוצים לתת לו להשתיק אותו. אנחנו רוצים לתת לו את מה שהוא צריך כדי שהוא ישתוק. אתה נותן לי כדור. האין שכל שותק. האין שכל שותק. היש שכל משגע אותך. אז זה בשביל השכל שמשגע אותך, כי אתה לא יכול לברוח ממנו, אין לך דרך. מה שבאת עושה, ממשיך לשגע אותך. אז עכשיו המילים האלה מדברות לשכל? האם שכל הוא טוב? ומשתיקות אותו? למה שהסכים? לא משתיקות אותו, לא משתיקות אותו. אז מה? הוא אומר, כן, כן, בוא נבין, בוא נבין. אז בסוף הוא יבין וישתוק. הוא רעב, תן לו אוכל וישתוק. זה האוכל שלו, כן. זה האוכל שלו, אבל כי יש לו תשובה, בסוף הוא יבין את התשובה. אז הוא יהיה רגוע, הוא גם רוצה להביא את התשובה. נכון, אי אפשר להתעלם ממנו. יש פה גם פרק שלם שמסביר למה אי אפשר לזרוק את השכל ולהתעלם ממנו. איפשהו מוסבר הדבר הזה. איפה היינו? בעיקרון 99% הוא בחינה סטטיסטית, שאם יש איזו שאלה, יש לה פה תשובה. כי אני לא בטוח, אלא יש דברים שאני בטוח שכתוב, אך אני לא זוכר מה כתוב, איפה אני זוכר מה כתוב? אני לא באמת מעניין אותי מה כתוב. אבל בהסתברות, קודם כל ב-100%, שכל דבר כלול בספר, ב-100%. אבל אפילו ברמת הנושאים, ב-99.9%, שאם זו שאלה מספיק מעניינת, שבכל הספרים אמרו שאין תשובה, אז 99% שהיא בספר מופיעה. באמת?